בעלי עסקים, יזמים ואומנים יקרים. כאן איתמר חיון, מחבר הספרים מיינדסט של אלופים, בונים עסק בקלות ושיטת פודקאסט ספר. כאן ביחד אנחנו הולכים לחקור, לשאול ולהבין את המסע של היזם בדרכו לפסגה. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, לחצו על כפתור הסאבסקרייב כדי שלא תפספסו את הפרק השבועי. מוכנים? יוצאים לדרך. מה המצב חברים? ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט מקפיצים את העסקים. כאן איתמר חיון, ובפרק הזה אני הולך לחלוק איתכם 7 תובנות עסקיות בזמן חופשה בסיני. אז לפני שאני ככה אצלול לתוך הפרק ולתובנות, אני אתן לכם איזשהו בריף קצר לגבי למה נסעתי בכלל לסיני, אוקיי? לפני שנתיים וחצי בערך הייתי עם כל המשפחה אה, בסיני, והיה לנו פשוט מדהים, והגענו ללגונה הכחולה. לגונה הגדולה, לא זוכר בדיוק איך קוראים לה. בכל מקרה, שם ראינו קייט, בסדר? ולי תמיד היה חלום לעשות קורס קייט וללמוד לגלוש. ואיפשהו בסיני אמרו לי ששם יש את הלגונה, זו בריכה כזאת, אין את הזרמים של הים, זה לא ים התיכון, יותר קל ללמוד. אז אמרתי, יאללה, נהדר, אני אתחיל שם. התחלתי שם, אני ואחי התחלנו שני שיעורים. ומה שקרה, שלאחר מכן לא הייתה רוח. והקורס ארך אה, יומיים או שלושה, ובקיצור אנחנו ממש התחלנו את הקורס וסיימנו וזהו, כאן זה פסק. והחלום, אתם יודעים, יש איזה פרק שנקרא אה, רשימת 100 חלומות, אם אתם תרדו למטה בפרקים תמצאו אותו, אבל בין המאה חלומות שרשמתי, לעשות קורס קייט בסיני זה היה אחד החלומות הגדולים. ופשוט מאוד לאחר שחזרנו לארץ, התחילה כל תקופת הקורונה, ואתם יודעים, כולם בבית, וסגר, ולאחר מכן נולד לי ילד, אז לא יצא. בקיצור, שנתיים וחצי אחרי, אני מוצא את עצמי כל הזמן במרדף, חולם על החלום הזה, ואומר מתי אני הולך להגשים אותו? מתי החלום הולך לצאת לאור? עד שנפל לי האסימון, שאני חייב, חייב, חייב לשים את החלום הזה ביומן. כי אם זה לא, זה פשוט מאוד לא קורה. אז שמתי את החלום ביומן, ואז ראיתי שאני גם מתחיל להזיז אותו, כי הוא נופל על דברים שאני פשוט לא יכול, אוקיי? Okay? אבל בסוף הדבר הזה קרה. אז הנה שבע התובנות, כמו שאמרתי לכם, שאנחנו בזמן חופשה, אנחנו רוצים לנקות את הגוף. אז דבר ראשון, דבר דבר ראשון, זה לשים את החלום ביומן. גם אם זה כמה חודשים קדימה, וגם אם זה אומר שצריך להזיז אותו, אבל עדיין להזיז אותו לתאריך אחר. כל הזמן להיות עם היומן, כי אם זה לא ביומן, זה פשוט מאוד לא קורה. וזו הסיבה שבשנתיים וחצי האלו זה לא קרה, כי זה לא היה ביומן, ופתאום שלושה חודשים, אפילו חודשיים לפני שנסעתי, אמרתי, טוב, זהו, הוא קורה ביומן, וזה פשוט מאוד קרה. ואז התחלתי לשים מלא מלא חופשות ביומן, כי אני רוצה שהדברים האלה יקרו, אני רוצה כל שלושה-ארבעה חודשים לצאת לחופשה, לנקות את הראש, להגשים איזשהו חלום. בין אם זה לא רק בסיני, זה יכול להיות גם חופשה בסרילנקה של גלישה וזה יכול להיות חופשת סקי שכבר סגרתי במרץ בשוויץ. בכל מקרה, אנחנו כל הזמן רוצים לסגור לעצמנו חלומות, כי רק ככה יש לנו עוד אנרגיה שנוכל להשקיע גם בעצמנו. אז הנה התובנה הראשונה מהדבר הזה. התובנה השנייה, שהיא בעצם הראשונה, אבל היא השנייה, של להגיד תודה על הזכות של להיות עצמאי. ולא להיות תלוי בשום גורם אחר, לא להיות תלוי בשום בוס, לא להיות תלוי בשום בן אדם, לא להיות תלוי באף אחד, מתי לצאת לחופשה, מתי לחזור, האם לחזור, כמה זמן. חברים, ברגע שאתם מנהלים את עצמכם כעצמאים, אתם מנהלים את היומן שלכם. ואם אתם משאירים לכם, לדוגמה, עכשיו אתם יודעים שמאוד חודש מעכשיו הולך להיות איזשהו משהו. יש לכם איזושהי חופשה, ואתם יודעים כל הזמן לא להכניס דברים לאותו שבוע הזה, או לאותם שבועיים, או לאותו חודש, אתם יודעים לשלוט ביומן שלכם, וזה בדיוק מה שצריך לעשות, וככה אנחנו רוצים להתנהל, ולא להיות שכירים אצל מישהו ולהגיד, תגיד, אני יכול לצאת לחופשה, אני לא יכול לצאת לחופשה, מזל שאין לנו את הדברים האלו, ולמי שיש, אז בואו נבנה תוכנית כדי שתצאו מהמקום מה הזה. התובנה השלישית, תובנה ענקית של לקחת פרטנר לדרך. אז הרבה הרבה יותר כיף ליהנות ביחד באיזשהו טיול, הרבה יותר כיף לשתף חוויות עם אחרים מאשר לטייל לבד. בסדר, טיילתי גם לבד, ולטייל לבד זה לא, לא הכי כיף. זה קצת בודד, כלומר אי אפשר לחלוק עם, עם מישהו את כל את מה שאנחנו חווים, את כל השפע, את כל הדברים. אז לטיול הזה בסיני יצאתי עם אחי תומר, וכמובן היה לנו פשוט פשוט מדהים, הייתה באמת כימיה מטורפת. גם בקורס קיץ, גם בהפסקות, גם בערבים בלילה, גם מבחינת הספרים שהיינו קוראים ומשתפים אחד את השני, צחוקים של החיים וכל הזמן פשוט חולקים ידע ונהנים אחד מהשני, אז קחו לכם פרטנר לדרך, גם אם אתם סוגרים ביחד ביומן זה הרבה הרבה יותר פשוט, כי אז אתם לא רוצים לבטל והוא גם לא רוצה לבטל והדברים האלה קורים. אגב, גם בספורט, אם אנחנו רוצים לשפר משהו בגוף ולהגיע לאיזשהו... מטרה מסוימת, גם בספורט זה טוב לקחת פרטנר ובמיוחד בטיולים. אז התובנה הרביעית חברים, שימו לב, קחו איתכם את המוצרים שלכם, קחו איתכם את ארגז הכלים שלכם כבעלי עסקים ושווקו את העסק תוך כדי טיול. אז בטח חלקכם עכשיו מאזינים ואומרים, מה איתמר, אני רוצה לטייל, מה אני צריך עכשיו לשווק את עצמי, למכור את עצמי, מה, מה קשור, אני עכשיו בכלל, אני רוצה ללכת לעשות פאנ. אז חברים, שימו לב, העסק שלנו זה אנחנו, אנחנו הפנים של העסק שלנו. וכשאני נסעתי לסיני, לקחתי איתי איזה כמה ספרים, בסדר? זה לא כבד, בואו נהיה בפרופורציה, לקחתי איתי כמה ספרים, ופשוט מאוד התחלתי לתעל. עכשיו, מה עשיתי עם הספרים האלו? א', כל תמונות, בסדר? לצלם את התמונות עם נוף, ספרים, זה חומרים שהם שיווקיים. אני יכול להשתמש בהם, והשתמשתי בהם, וככה גם העסק גדל מה מה מהתמונות האלו. דבר שני, הייתי באיזה חושה ממש מטורפת עם אנשים סופר אינטליגנטיים והכי כיף שבעולם ופשוט מאוד הרגשתי מה שהוא אמר לי, תמר תשאיר פה שני ספרים, כלומר גם את הספר הראשון גם את הספר השני, תשאיר אותם פה. אז לפני שעזבתי באמת אמרתי ככה שלום, אחי ואני נפרדנו מכל החבורה, אתם יודעים אתם מכירים הרבה אנשים בסיני, גם בכל מקום, חבר'ה צעירים אז אמרתי להם שלום ואמרתי להם תקשיבו דרך אגב חלקכם יודעים חלקכם לא אבל כתבתי פה שני ספרים והחלטתי להשאיר אותם שיהיה לחבר'ה שיוכלו לקרוא ופתאום חברים כולם התלהבו קפצו מהמקום אמרו מה כתבת ספרים ולא אמרת לי יואו איזה מטורף איך אתה שומר את זה בשקט כאילו אנשים רוצים שתוציאו את השיווק מכם אנשים רוצים שתשווקו את עצמכם אז השארתי שם שני ספרים לא מכרתי אותם, פשוט השארתי אותם, ולאחר מכן אנשים גם קראו אותם וגם היו אנשים שהצטלמו עם הספרים. אז חברים, התמונות האלו והשיווק הזה, הוא יותר חשוב מהכסף, מהכמה עשרות שקלים שאפשר לעשות. בסדר? זה הבל הבלים. אבל, אבל זה מאוד מאוד חשוב שנשווק את עצמנו ונמכור את עצמנו תוך כדי, נסביר מה אנחנו עושים, נדע לייחצן את עצמנו מול אנשים אחרים, נסביר להם מהם מה התועלות שהם מקבלים בעקבות השירות שלנו. להסביר להם למי זה מתאים, זה, זה דברים שהם די בסיסיים, אבל הם לא בסיסיים לכולם. אז אם זה לא בסיסי עבורך או עבורך, אז, אז צריך שזה יהיה בסיסי, צריך להבין איך בונים את הנהלים האלו. בסדר? לא. וזה שיווק שהוא תוך כדי תנועה, כי אנחנו מטיילים. מה עשיתי בסך הכל? לקחתי כמה ספרים ושיווקתי. ואחי, הוא מטפל כמו שאתם יודעים, אז הוא הביא איתו את המוצרים שהוא מכין בבית, בין אם זה... הוא נטורפט, אז בין אם זה דורדורן, בין אם זה דוחי יתושים, בין אם זה כל הדברים, אז הוא פשוט מאוד גם עשה להם תמונות, או השתמש בהם, הוא נתן לאנשים להשתמש, וזה השיווק שלנו. תובנה חמישית, חברים, אני מקווה שאתם מוכנים, זאת אחת התובנות הכי חזקות שיצא לי באמת ליישם. תצאו עם מטרה אחת שהיא מאוד מאוד ברורה לחופשה, ואני אסביר. המטרה הזאת, המטרה שלי, הייתה קורס קייט בסיני. בסדר? זאת הייתה המטרה שלי. אני עכשיו לא הולך לשווק, לא הולך למכור, לא הולך לכתוב ספר, לא הולך לעשות שום דבר. המטרה שלי היא לה... להשלים את קורס הקייט בסיני ולגלוש. זאת המטרה. למה אני מדגיש את זה כל כך? כי לפני שיצאתי עם המטרה הזאת, היו לי שתי מטרות. הייתה לי מטרה אחת, לכתוב ספר בסיני, כי כמו שאתם יודעים... אני יודע לכתוב ספרים די מהר, עם הרבה מאוד תובנות, עם הרבה מאוד ערך, לפי הנושא שאנחנו רוצים. ואמרתי, אם אני יוצא עם שתי מטרות, זה תפסת מרובה לא תפסת. אז ממש להתמקד במטרה אחת, וכל שאר הדברים הטובים שיגיעו תוך כדי התנועה, הם יגיעו. כי אני אישית עזרתי להכיל, לדוגמה, להרכיב את תוכן העניינים של הספר שלו. כלומר, עזרתי לו לעשות את הצעדים הראשונים בכתיבת הספר. אבל אני, את המטרה שלי השלמתי, את הקורס קייט. אם אני ידעתי שעכשיו אני הולך עם מטרה אחרת ואני לא אשלים את הקורס קייט, הייתי מתחרפן. הייתי מתחרפן והייתי חוזר עוד פעם לסיני, ועוד פעם הייתי אומר, הפעם רק עם מטרה אחת. אז חברים, קחו לכם מטרה אחת בלבד, המוח שלנו פשוט לא מסוגל להכיל יותר מזה. הוא לא מסוגל להתכוונן לכמה דברים בבת אחת, למרות שאנחנו כל הזמן מנסים לעשות מולטי מולטי דברים. לא. דבר אחד, פעולה אחת שאנחנו רוצים לעשות, שאנחנו רוצים להשיג, משם אנחנו מתקדמים. רק ככה אנחנו יכולים להתקדם, אי אפשר לעשות גם וגם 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 וגם, בסוף שום דבר לא יוצא. אז מה עדיף? לעשות משהו אחד או כלום? עדיף משהו אחד. ואנחנו יוצאים לתובנה מספר 6. שימו לב, זאת תובנה שעלתה לי כבר מזמן, אבל לא יישמתי אותה, ועכשיו אני מתחיל ליישם אותה. לסגור ביומן כל שלושה או ארבעה חודשים חופשה עם תקציב שאתם יכולים לעמוד בו ובכיף. עכשיו הזמן הזה שאתם כביכול מבזבזים במרכאות על להשקיע בעצמכם, חברים זהו האחזר השקעה הכי טוב שאי פעם תוכלו לבקש. הכי טוב. למה? כי... קודם כל אנחנו נשחקים, בסדר? אנחנו בעלי עסקים, אנחנו עובדים, אנחנו סביב השעון עם הטלפונים ועם לקוחות ואנחנו נשחקים. אנחנו חייבים כל שלושה, ארבעה, חודשים לצאת לביזנס פלייזר, לצאת לחופשה, להשקיע בעצמנו, אך ורק בעצמנו, להיות מנותקים מלקוחות, להיות מנותקים מהטלפון. אתם יודעים, פה ושם זה בסדר, אבל להיות מנותקים כמה שיותר ולשבת ולהתבונן על העסק ממבט ה... המקרו, אתם יודעים מלמעלה, להסתכל מה טוב, מה פחות טוב, מה אני יכול לשפר, כלומר, להיות יותר עם עצמנו ועם העסק. למה אני אומר כל שלושה, ארבעה חודשים? כי חלקנו לפעמים מושכים את זה שמונה חודשים, שנה, שנתיים. תקשיבו, אני הסתכלתי, החופשה האחרונה שהייתה לי, זה היה במרץ 2020, שחזרתי מחופשת סקי. זה היה לפני יותר משנתיים וחצי. פשוט הייתה כאן שנתיים וחצי של שחיקה, של שחיקה. ואני בטוח שגם חלקכם מאזינים ואומרים לי, תשמע, איתמר לא יצאתי חמש שנים לחו"ל, לא יצאתי שבע שנים לחו"ל. וזה לא עניין אפילו אם לטוס לחו"ל. זה העניין של ללכת ולנקות את הראש כמה ימים, לא יום-יומיים, לילה פה, לילה שם, לא. זה חופשה ממש ממש פיצית. אני אדבר איתכם על שבוע. שבוע שאתם מפנים לעצמכם, להשקעה בעצמכם. השבוע זה הולך להחזיר את עצמו כל כך הרבה. אני אומר לכם, אני רק חזרתי, לא החצנתי אפילו, וכל כך הרבה אנשים הזמינו ספרים כאילו, העסק ממשיך לעבוד. ופנו אליי, ויש לי עוד פניות מלקוחות, ועוד פניות מלידים. כלומר, יש עדיין עבודה, הכל טוב. אבל תשקיעו בעצמכם, זאת השקעה שהיא מדהימה, ואי אפשר לבקש משהו יותר טוב מזה. אז אני כבר אומר, אם עכשיו לדוגמה, כי אתם יודעים, מאוד חשוב להיות ווק דה טוק, אז אם עכשיו חזרתי בספטמבר, בדצמבר הולכת להיות חופשה, שאני צריך לסגור אותה, ובמרץ יש כבר חופשה סגורה, סקי, זה פצצה. אז צריך לחשוב, שוב פעם, תסגרו מעכשיו ביומן את הדברים. ואנחנו עוברים לתובנה האחרונה, חברים, זו תובנה שהיא קצת כואבת, והיא לא תהיה הכי נעימה לכולם. אז תשמרו על עצמכם, כי להגשים חלום זה לפעמים כואב. ביומיים האחרונים של הטיול, של, ה... של הקורס קיץ, ממש <laughs> בשעתיים האחרונות, אני בטעות, לא יודע איך זה קרה אפילו, קצת איבדתי שליטה על הקיץ, ואז משכתי אותו, נתתי גז, הוא העיף אותי באוויר באזור ה-3-4 מטר לפחות, ממש הסתכלתי על הכל מלמעלה, זה היה הזוי, ואני נפלתי על סלעים בלי נעליים, מאוד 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 כואב. היום אני, אני בסדר, כלומר יש לי חטח מאוד עמוק, <אז> מצטער, קשה לי קצת להסביר לכם את זה, אבל אה, להגשים חלומות זה לפעמים כואב, בסדר? מזל שאני יכול לעבוד מהמחשב, ומזל שאני יכול עדיין להקליט לכם כאן, ושהכל בסדר, כאילו אני מאוד מאוד צולע עם הרגליים, אבל סך הכל הכל בסדר, כאילו הייתי גם במיון, גם חובשים אותי, גם כל יום אני מחשיב שאני תחבושות, עניינים. האם הייתי מוותר על זה? לעולם לא. לעולם לא. אתם לא מבינים בכלל איזה חוויות, איזה אנשים הכרתי. אז לא הייתי מוותר על הדבר הזה בעד שום הון שבעולם, למרות שאני מתפוצץ מכאבים ובלילה מתפתל, אבל זה פשוט שווה את זה. מה שכן, מבחינת בטיחות, פעם באה אני לוקח איתי נעליים, כי לא היו לי נעליים וגם להם לא היה שם, והכל שם סלעים ודברים, וזה לא נעים להיות בלי נעליים. וזהו, לא, לא הייתי מוותר על החלום הזה, למרות שהוא כואב. אז חברים, צאו ותגשימו את החלומות שלכם. אם עדיין לא רשמתם את רשימת 100 החלומות, תחזרו רגע איזה 20-30 פרקים אחורה, אני לא זוכר בדיוק איפה זה היה, אבל יש הסבר על איך בונים רשימה של 100 חלומות, ובאמת מגשימים אותם. הספרים שלי רשומים ברשימה הזאת לפני שהם יצאו לאור, הקורס קייט רשום, רשומים שם עוד מלא חלומות שאני מגשים כל הזמן אפילו מבלי לשים לב. למה? בגלל שזה נכנס לתודעה שלי. ברגע שזה נכנס לתודעה זה נכנס ליומן, ברגע שזה נכנס ליומן זה קורה. המחשבה שלנו הופכת לפעולה. והדברים האלו קורים חברים, אנחנו רק צריכים לשים לב לבטיחות, לבריאות שלנו. זה באמת הדבר הכי חשוב. אז חוץ מזה, אם אה, אהבתם את הפרק, אני מזמין אתכם גם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ של הקהילה שלנו, שתעזור לכם גם להתפתח עסקית. כלומר, תהיה לכם את הסביבה שאתם רוצים, אתם יכולים לחלוק שם בעיות, או הצלחות, או כאבים, או, או תהיות, וכמובן, אתם תזכו לתמיכה מכל חברי הצוות, ו, וגם ממני, באהבה רבה. ואם אתם צריכים משהו, אז כמובן, אל תהססו לדבר איתי, אני מאוד מאוד אשמח ככה לעזור. אני אוהב אתכם המון, אני שם לכם את כל הכישורים כאן למטה, שאתם יכולים להתחבר ישירות לקבוצת וואטסאפ. אתם יכולים להיכנס ישירות לאתר שלי, לאיתמרחיון.co.il, שזה itamar.hayun.co.il, משם אתם תמצאו את הקישור לקבוצת הוואטסאפ, לא צריך להשאיר פרטים, לא צריך כלום, פשוט תיכנסו לקבוצה, תהיו חברים במעגל הזה, תבנו את הסביבה שלכם. וזהו, אלופים, אוהב אתכם, תגשימו חלומות. זה אחד הדברים הכי כיפים שאפשר לעשות בעולם שלנו, וזה נותן אושר. יאללה, שיהיה המשך יום נהדר. Ciao.